הרבי כותב בכ"ו דלת ניסן שני דברים. א', שנוהגים שאין מברכים שחיינו בימי ספירת העומר. המנהג הזה של לא לברך שחיינו בספירת העומר זה מנהג חבדי. לא כולם נוהגים ככה, אבל בחבד זה נהוג מאוד. אז הרבי מסביר שאנחנו נוהגים שלא מברכים שחיינו בימי ספירת העומר, חוץ משבת. עוד דבר רבי כותב. מה? חוץ ממתי? בשבתות מותר. דג בעומר, כל מיני. אחרי זה רבי כותב, לא טוב, דבר שבהגשה לא טובה, יש לכולנו. וזה מה שנקרא בעצם שעיר לעזאזל. אבל השעיר לעזאזל, להתמודד עם הלא טוב הזה, יש גם בבית המקדש. ביום כיפור, היו שולחים את השעיר לעזאזל. בכלל, בגלל שנברא יש לא טוב, צריך לשלוח אותו לארץ גזירה. זה התפקיד של הלא טוב. אבל זה לא רק ביום כיפור, אלא בעצם כל יום, כשיש לך מושג לא טוב, מה זה, מה באמת העניין הזה של שעיר לעזאזל? אז בחסידות מוסבר, אחד ההסברים בחסידות, הרי יש פה דבר מעניין, ביום, מי שמכיר את העבודה של יום כיפור ושעיר לעזאזל, אז לוקחים שני שעירים דומים, ועושים עליהם הגרלה, ובהגרלה הזו, אחד יקרים אותו כקורבן לחפר על העוונות שלנו, חטאת, והשני יהיה שעיר לעזאזל. אז עשית את הגרלה בבוקר, יכל לשלוח את אותו אדם שצריך לקחת את השעיר הזה לעזאזל, לך עכשיו תעשה את התפקיד שלך. הוא לא, חכה. עד שהכהן הגדול גומר את כל העבודה שלו, של קורבן החטאת, להיכנס לקודש הקודשים, לעשות את כל העבודה שלו, והזיות של אדם לכאן ושם, כשהוא סיים את הכל, עכשיו לוקחים את האדם, לך תעשה ותעשה את זה, למה? אז בחסידות מוסבר פשוט מאוד, השעיר לעזאזל זה בעצם, עם ישראל מודים על העבירות שלהם, הם מודים שעשה עבירות, אבל צריך שיהיה, כשאדם בא ומודה על העבירות שלו, צריך שיהיה, צריך לעשות את זה בחוכמה, אז הוא אומר, קודם תבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה, ותחפר על העבירות, אחרי שהקדוש ברוך הוא כבר סלח לנו על עבירות, אנחנו עכשיו לך תיתן, תגיד לקדוש ברוך הוא, גם הודעת בעבירות, אז זה לא יזיק. גם אנחנו, כשאנחנו עושים את השעיר לעזאזל, צריך לדעת כל אדם עושה טעויות בחיים. אבל הוא צריך לקחת את הטעויות האלה וללמוד מהם, איך שולחים אותם לעזאזל, איך נעשה שמהעבירות האלה הם הפכו למצוות. יש זדונות שהופכים לזכויות, על ידי שאתה עושה תשובה, על ידי שאתה לומד מהם, זה הדברים, זה בעצם הרעיון שרבי, אולי הרעיון שרבי כותב היום ביום יום. בספר המצוות, אז לומדים היום את המצווה הקוף סמכת, שזה הכהן הגדול, אתמול למדנו שהכהן הרגיל יש לו, מותר לו להתאמה לקרובי משפחה, אבל הכהן הגדול, מוזר שאסור לו להתקרב לשום תומה, אפילו לאביו ולאמו לא יתאמה. ואסור לו להגיע לכל מושג של תומה, והרמב״ם מפרט פה הרבה דברים בנושא הזה, וזה המצווה שלומדים היום עם כמה פרטים בספר המצוות. בתפילה אנחנו בתפילת קווה, והסברנו שהקווה לשם חזק, זה בעצם נותנים לנו חיזוק של תפילה, שגם אם התפללת וביקשת והרגשת שלא נענית מהתפילה, לא נענית בתפילה, תחזור ותתפלל עד שהקדוש ברוך הוא בסופו של דבר יענה לתפילה שלך חזק. אז לכן לא כתוב, כתוב חזק ויאמץ לבך וקווה לשם. לא כתוב ואמץ לבך, אלא יאמץ לבך. כלומר שהקדוש ברוך הוא זה שיאמץ את הלב שלך, שתצליח לקוות שמה שאתה אומר,
זה באמת יתקבל תפילתך, ומה שהקדוש ברוך הוא יענה לתפילתך, ושהקדוש ברוך הוא יענה לתפילות של כולנו, אמן.